אני עולה על האונייה בפטרס, יוון. יש לי 9 שעות הפלגה ואני אגיע בבוקר לברי, דרום איטליה. משם אצא למסע לסיציליה בערך שבועיים, מסע סולו, ואחזור ליוון חזרה. יהיה מדהים. הנה קרלה וסינה, פגשתם על האונייה, 2 תיירות מברזיל חמודות. שלום. Hey, come say hello. Bye. Hey. Ciao. Yeah, see you. Bye-bye. ישנתי על האונייה בדק, על הספות, והתעוררתי בבוקר, אני רואה 2 בנות חמודות ישנות על ספה לידי. אמרתי שלום, בוקר טוב, ואז המשכנו לדבר עד שהאונייה עגנה. הם המשיכו לדרום איטליה ואני לסיציליה. אמרנו, אולי ניפגש בדרך. שעה אחר צהריים, אני כבר כמה שעות טובות על הדרך. אני רוצה לחפש קמפינג ולא להיכנס לחושך. שלחו אותי לפה מקומיים, אמרו שפה יש קמפינג. זה לא קמפינג, זה מקום לזוגות שמחפשים רומנטיקה. Arianna! Aspetta, io il numero di Antonella c'ho. You know what? Never mind, it's okay. I go. Te ne vai? Sì. Ma sto chiamando un'altra parte, perché lì è occupato, come ti devo dire? Te ne vai? Huh? Te ne vai? Yeah, I go, yeah. Bed and breakfast. Yeah, well, Yes, you have to go up. yeah. Up the village? Yes. Oh, okay. Mamma, aperto qua. Dove? Dove? Cerco un posto per dormire. Se parla inglese tu? Deutschland. No, English. Nein. Español. Deutsch sprechen. Español, no? Español. Poquito. Al ristorante c'è chi parla spagnolo. ¿A dónde hay Dove vuoi dormire? habitación para dormir? Ma per stasera? Sí, una persona. Chiama Dario. E in Italia si può parlare inglese. Aria, digli tu. Guarderò, non mica da parlare. Va bene, non chiamiamo noi, di. Ok. צריך למצוא קמפינג לפני השקיעה, כשאמש תכף תברח אותי. בחושך מוחלט הגעתי לפה, שאלתי אם יש מקום לישון, אמרו לי כן, אתה יכול להקים פה במרפסת של המסעדה. אכלתי ארוחת איטלקית טובה, יין, והלכתי לישון. את הדרך בחרתי דרכי עפר ודרכים בין הכפרים. אני לא פוגש בכלל כביש מהיר, וכל הנסיעה עוברת בין עיר לכפר, דרך הדרכים האלה. וזה יפה מאוד. ה-GPS הזה לא אידיאלי לדרכי עפר כאלה. לפעמים צריך להסתכל בגוגל מאפ.
או איזה רחובות צרים. אפילו אופניים לא יכולים לעבור פה עם אוטו. כל הערים פה, זה ערים תקופות ימי הביניים, רחובות צרים, סמטאות ממש צרות. זה יפה לרכב בין הכפרים בדרכי עפר ודרכים, אלה דרכים מקומיות שאני לא יודע, זה אירופה, אבל דרכים פה מהירות ממש עפר. הנה עוד אוטו, זה הצידה. צ'או. ביי ביי. לא יכולתי לבקש מקום יותר טוב ויפה מזה. באמצע יער, מים זורמים, מעיין קטן עם ברזים. נבהלתי עם היצור הזה, אבל סך הכל הוא מחפש אוכל, לא מזיק. זאת העיר טרופיה, עיר יפהפייה, גם על הצוק, כל העיר נמצאת על המצוק. במקרה עברתי פה, אז אמרתי נשאר בקמפינג, קח פה קמפינג ללילה אחד ואני הולך לראות את העיר. אני ממשיך דרומה לכיוון העיר שניקח מעבורת לסיציליה, אבל יש פה תופעה מעניינת, כל הערים פה ריקות, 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 ריקות. קראתי איפשהו, בית עולה פה $, שהעירייה בעצם רוצה שיבואו וישפצו. כל העיר ריקה, אין אנשים, כל הבתים ריקים, ריקים לגמרי, שזה מדהים. הרבה עיירות כאלה בדרום אני רואה. צ'ארלי. מצטייד בעוד דברים לארוחת ערב, ואני ממשיך. העיר ריקה. רוב הזמן אני ישן בקמפינגים שהם לא ממקומות מסודרים. כשאני רואה נחל, זו הזדמנות להתקלח. אני מתקלח בנחלים וכל מיני מעיינות שאני מוצא בדרך. מעבורת לסיציליה. יש 20 דקות שייט, אני אגיע כבר שעת צהריים לסיציליה וניסע לאורך החוף. החוף נראה עמוס מאוד, הכל מתויר ופקקים, וכל מה שאני צריך זה קמפינג טוב. אז מצאתי קמפינג ליד החוף, בסופר קניתי עוד בשר, ויש איתי ערכת מנגל קטנה, ועכשיו אני אעשה סטייקים לארוחת ערב. סטייקים ונקניקיות עוף גנובים.
זה מנגל שמספיק לסטייק אחד או שניים. אז אני עושה בתורנות וכל פעם צריך להדליק את האש מחדש. טוב, אז אני בסיציליה, הגעתי היום בצהריים, תפסתי פה איזה מקום ליד הים, הרמתי את האוהל, עכשיו אני עושה מנגל, סטייקים על האש, אחלה מזג אוויר, יש קצת יתושים אבל לא נורא. בוקר, ישנתי ממש טוב, לפני השינה עשיתי מקלחת מים קרים, זאתי את כל העשן של הסטייקים, ועכשיו אני אסע לכיוון הר אתנה, הר געש פעיל, פה לא רחוק ממני 40 קילומטר בסיציליה. אני מטפס אל ההר, ואז אני רואה נהרות של לבה יבשה שיצאו מהלוע. לאורך כל הדרך, נהרות לבה משני צידי הדרך. זאת הפסגה, אבל כדי לעלות למעלה צריך לטפס ברגל, ואני אוותר על זה, ואני ארד ישר אל העמק ואטפס חזרה לרכס לדרכי עפר. במסע הזה בחרתי רק דרכי עפר ודרכים קטנות שמקשרות בין הכפרים והעיירות, וזה ממש מוכיח את עצמו. ודרכים יפהפיות שעוברות בתוך כפרים, אחוזות ועיירות קטנות, שזה פשוט כמו להיות בתקופת ימי הביניים, לעשות טיול בימי הביניים. אחת הרכיבות היפות שהיו לי. דרכי העפר שעוברות בין כפרים, כרמים, מטעי זיתים, מחברות בין
עיירות מימי הביניים וכפרים ביניים, פשוט אולי יש פה מלון, זה נראה לי כמו מלון, בוא נשאל. Hello? Hey. רואים שעוד 400 מטר יש מלון, עוד 10 דקות הוא יגיע. זה נראה לי קצת מוזר, אבל נלך לראות מה יכול להיות. שיעור את הגשם. לא תכננתי לקדם הגבול, חזרתי למלון. זהו, 2 לילות בהוטל פנורמה ליד העיר ניקוסיה. הייתי פה לילה שני בגלל הסופת ברקים שפתאום הופיע פה וגשם שלא הפסיק. ביי ביי, זה העיר ניקוסיה. צ'או צ'או. אחרי יומיים לא מתוכננים במלון, אני ממשיך לכיוון הרכס, לפלרמו, והגשם ממשיך לרדת ולא מפסיק. מחליף כפפות, לכפפות חורף. ואני ממשיך לכיוון העיר פלרמו. אני ממשיך לאורך הכפרים, על אגב הרכס, ואני אכנס איפה שיפה, אני אכנס. הגשם לא מפריע, הגשם ממש לא מפריע. אבל תראו את הכביסה המלוכלכת פה, רק נקייה שמתייבשת לה בגשם. הגשם מפסיק, יורד, מפסיק, יורד. הוא די מפריע להקים אוהל, לא נעים לישון בכזה גשם. היום הלכתי על ארוחת דרך קלה. זה ממש טעים, שמתי אנשובי גם. וזה חצילים, זה ממש לא טעים, לא יודע מה זה. ניסיתי.
זה מדהים. במקרה הגעתי לכפר שעשו את הסרט סינמה פרדיסו. זה פשוט מדהים. אמרתי, הכפר מאוד מאוד יפה, די דומה לסרט, והקולנוע המקורי זה פה, משמאל, זה הקולנוע. פשוט מדהים. ניכנס להיות קפה עם אנשי הכפר, ואחר כך נראה מה לעשות. זה הקולנוע. יש פה עוד איזה בחור שהגיע עם אופנוע לבד, תכף אני הולך להגיד לו שלום. זה פרנצ'סקו. אז פרנצ'סקו גם יש לו בעיית אוהלים בגשם, והוא לא רצה להקים את האוהל, והוא חושב מה לעשות, והחלטנו ביחד לנסוע לעיר קורליאונה. לא תכננתי לנסוע לעיר, אבל שם בעצם התחילה המאפיה הסיציליאנית, שזה די מסקרן. פרנצ'סקו מחפש לנו Airbnb. Is in the center? Yeah. וואו, יפה. פרנצ'סקו מהולנד, בחור הולנדי שיצא מהולנד לפני איזה חודש. כאלה בדרכים. Because I have also the map of Corleone, I think, somewhere. The real map, just in paper. It's more easier for me. Yeah. You know, this is the center, but I have to look the other side. So this is the old center of Corleone. Here we have to go. זה ממש מרכז קורליאונה. רק לחשוב שמפה יצאו המאפיונרים הגדולים משמות ידועים. Few minutes to be ready. Yeah. Is he going? I go to Pritzi after, and then I don't know. How far is it from here? Oh, I don't know. I'll go to Palermo to find some battery for my car. You go up north to Palermo. It's a nice road. Yeah. And if you go all of a sudden you see the ocean. That's the בעל המקום אמר שאפשר להשאיר את הציוד על אופנועים, שאף אחד לא ייגע פה בכלום. אז פרנצ'סקו השאיר תיק, באמת אף אחד לא נגע בזה. אני כיסיתי את האופנוע ליותר ביטחון. הלכתי להסתובב בשוק. Qua basta avere un po' di precisione, guarda, ti metti piano piano, ti metti dritta, un passaggio. הכיכר המרכזית של העיר,
אין ספק שזה מרגיש ממש כמו בסרט. זה הפיצריה שאכלתי בה כל ערב. Yeah? Of course. You know why? Why? Carburetor. Hello. אני אומר שלום לפרנצ'סקו ולקורליאונה. פרנצ'סקו ממשיך להרים, אני יורד לחוף, לפני זה אני עושה סיבוב אל הגבעה לראות את קורליאונה מלמעלה. אני בדרך אל החופים לעיר פלרמו, צריך לקנות משהו למצלמה, אוי זה לא נראה טוב, אבל הוא נראה בסדר, יקום, יתאושש. פלרמו צפופה ולא נעימה, אז המשכתי ישר לכיוון החופים, לכיוון דרום סיציליה. חסר לי אוויר בגלגל. אני מנתח. אני מחפש לא לחטוף מקום לשים את האוהל, אבל הכל מלא אנשים וצפוף, אז נמשיך עוד קצת. פה זה מגרש חניה ריק שנטוש לגמרי, אז אמרתי אולי רעיון טוב לעצור להכין ארוחת ערב מבושלת, וכשיחשיך אני אשים את האוהל. אף אחד לא הגיע, אפילו מכוניות לא באו בלילה. ישנתי כל כך טוב. עכשיו אני מתארגן, קפה, ואני אצא דרומה עד לקצה של זמן נחזור דרך ברוטנה, בירת הפיסטוקים של סיציליה. קראתי שם יש עוגות פיסטוקים מטורפות. זהו, זמן לחזור. היה שבועיים של שיכרון חושים בסיציליה. אני בדרך למעבורת, לאיטליה, משם נסע לברי, עוד מעבורת ליוון, וניפגש בווידאו הבא. אם אהבתם את הווידאו, בבקשה תנו לי לייק.